כן, חמוד. שלמה. לשם בייחוד קודשה בייחוד, שנתה בדחיל ומתנים כל ישראל. הנה אנחנו מוכנים לקיים מצוות הדקת נרות חנוכה, כתקוות חכמנו זכורה לברכה עם כל המצוות הקודות, ולתקן שושה ומכל עניין, לעשות נחת רצונו ולעשות רצונו ברכים, ויהי נעמד עלינו מעשינו כל יום עשינו כל עיניו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל המצוות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. אדוני בצרך עמדת לרעוס סרת פניך, הייתי נבהל. אליך אמרי אבא ולאדוני התחנן, מהבצע בדמים מראתי אל שחד, ותחת לב, תמתיך שמה אמרי חנני, אמרי עוזר לי, נפצת נספתי למחול לי, תחת השחי ותאזנן, שמחה לו למען, זה מרחב כובד ולא ידום. אדוני אלוהי לעודה, אלוהי לעולם עודקה. מעותו ישועתי, חזק וברוך. בקום נתמד עמדך מאום הארץ נשכח, כי רחקנו השנה וקצירי העברה, שבחום וצמון אגן לנו אשירה, וחזון וצמון אגן לנו אשירה. חזק וברוך.